תגידי תודה. בתקופתי זה לא היה ככה. אצלנו, אם היית בן, והיה לך פרופיל קווי, עוד 2 היית משתחת קווי. לא היו שואלים אותנו בכלל, תגידי תודה. את יודעת מה אמא? את צודקת. הצבא זה הדבר היחידי שמאחד את שתי התקופות. את שנות ה-70 ושנת 2013. אותה מטרה פעם ואותה מטרה היום. אוי, בג'י, סוף סוף את מבינה על מה אני מדברת. סלמתם? הפעם לשם שינוי, את צודקת. פעם אחת בחיים שלנו. זהו. חייל, ברוך הבא לבקו"ם. מספר אישי בבקשה. 47651. חשבת על תפקיד? אני רוצה הכי קרבי 6. גולני, גבעתי, סיירות, מה שתהיה, ותיתן לי, אני חייל למופת. אתה תעמוד בשינה רחוקה מהבית? בטח שאני אעמוד. מעמד פיזי גבוה? קטן עליי. בלי האוכל של אמא? ברור. אין בעיה, קיבלת. רק כשאתה יוצא, תרוק שם את הג'וק ליד הדלת. מה? אמא, תעשי לי! שלום. כן. אני רוצה להיות תומך לחימה. למה דווקא תומך לחימה? אבל אני יודע לעודד טוב. מה הפרופיל שלך בכלל? נקסט! חייל, ברוך הבא לבקו"ם. מספר אישי בבקשה. 5671. חשבת על תפקיד? הייתי רוצה להמשיך את המסורת של אבא שלי. והיא? לא להתגייס. תגיד, אתה מניח תפילין? בטח, אני מניח אותם בארון כפרה. רשום פה שאתה לומד בישיבה. למרות שרוב הזמן אני עומד. אלוהים ישמור. למה שהוא ישמור? הכי ותיק פה. יאללה, שישמור, כוס. נקסט! לא, תן לי רגע, נו, תעזוב אותי! תן לי! כל המוזרים נופלים עליי היום? כן, מה איתך? אני רוצה לדעת למה לא מגייסים אותי לצבא. זה לא הולך ככה, מה? בגלל שאני מטירה? הוציאו אותך על בעיה רפואית? ואם אתה רוצה לערער על זה, אתה צריך לעשות בדיקת ציטי. הייתי? אבל הרגע אמרת שעשיתי. יש לך השכלה כלשהי? השכלה? בטח שיש לי השכלה, מה יש לך אתה? יש לי בגרות. בגרות? כן. לך? בגרות, בטח. במה? בגרות בערבית. אז תן לי ככה איזה משפט בערבית שאתה יודע. בערבית, איפה אני אביא לך עכשיו? יא בינתי אל-סולטן. איפה רמת גן? אין כמו אום אל-פחם. הכי טוב בעולם, יש. יא בינתי אל-סולטן. איפה רמת גן? אין כמו אום אל-פחם. הכי טוב בעולם. היי! איך היה? אתה דפוק לגמרי אתה. צא בבקשה החוצה. מה? לא יוצא. צא בבקשה החוצה. לא יוצא, מה תעשה לי? פעם אחרונה שאני אומר לך, צא בבקשה החוצה או שאני קורא למאבטחים. למה אתה בא ככה? מאבטחים, זה, בלגנים, זה... בא בן אדם! הוא רוצה לשרת באמא שלו שהוא רוצה לשרת! אתה יודע מה? תבוא מחר לבעל אחד ב6 בבוקר. מה 6 בבוקר? מי 6 בבוקר? הוא שם במדינה הזאת!
אוי, יוליה. חיילת, מה זה פה? תנו לך עוד לחיות? למה ככה? גם לך יש רגשות. טוב, הבנתי. חשבת על תפקיד? לא אכפת לי, כל המדים יהיו יפים. כמו המדים של חיל הים לדוגמה? אוי, מה זה לא? אני לא מבינה את חיל הים. הם לא יודעים שלבן שקוף במים? נקסט! אבל באמת זה שקוף. שלום! שלום! כן, מה איתך? וואלה, ברוך השם, מה איתך אח שלי? הכל טוב. חשבת על תפקיד? כן? אני רוצה להמשיך את המסורת של דוד שלי. ומי? לשרת במוסד! איזה מוסד? המוסד לבריאות הנפש! טוב, אין לי כבר שטויות שלך, צא בבקשה החוצה. אתה? נראה לי אני אוציא אותך על נפשי. אני? נפשי? מה, אני נראה לך משוגע? אני נראה לך משוגע? מה, אני נראה לך משוגע? תגידו לו, זה לא יפה. פעם אחת שאני אומר לך צא החוצה. בסדר, מה קרה? לוקח את הדובי והולך. בוא פדידה, בוא נלך, בוא לא רוצים אותך. מה קרה? כלום, אני בסדר. כמובן, לא. חיילת, ברוכה הבאה לבקו"ם. מספר אישי בבקשה. סליחה? ככה מתחילים בחורה? מה אם לבקש יפה, דייט בגן הלבן? מה את חושבת שאת עושה? ולמה את לא על מדים? מה מדהים? אני באתי לאודישנים שלי, על מה קורה לך? הדבר הכי קרוב שיש כאן לאודישנים זה להקה צבאית והמועד תם. איפה היה? לא קורה לי! אם את רוצה להתקבל ללהקה צבאית, תתחילי לשיר עכשיו, זאת הזדמנות אחרונה. טוב, נו למה ככה? אבל מותר פלייבק, נכון? למה יוסי פיטוסי הכין לי דיסק? כיף לך, אתה תריס! אתה תותח! אין עליך, מתה עליך, אתה הגדול מכולם! רגע, מה זה? איך בכלל חשבת להתקבל לאנשהו? סבבה, אין לי קול הורס, אבל יש לי סיפור ספק. אני בכלל נולדתי בקומבודיה, לשני הורים אנאלפביתים. ההורים רצו להביא לי אח, אבל אימא לא הצליחה להמליט. אז הם עשו, זה לא יכול לחיות. ואדם, אנחנו לא מבינים למה הוא לא מדבר. מה זה פה? The Voice! נקסט! יכול גם פרוטקציות, אז הרבת של המטכ"ל, מה קרה? מותק משתמע. שלום! וברכה, שם? דינה! שם משפחה? ברזילי! מספר אישי? 496351 צבע עיניים? כחול! צבע שיער? אדמוני! הגובה? 160 סנטימטר! מטר וקרמבו. משקל? 58 קילוגרם, אבל תוריד 2 קילו, נלך ארוחות צהריים. קולמי. נקסט! כן, בבקשה. אני רוצה תיאטרון צה"ל. מה איתך? באתי ללוות אותי. טוב, מה הכנת? תראה, אני התלבטתי בין קטע מתוך המערכה השנייה במחזה של שייקספיר. להיות או לא להיות? יפה, מפתיע. אתה? שייקספיר. ומה האופציה השנייה? שיר במזרחית, אחינו. אז מה בחרת? בטח של השיר במזרחית. נקסט! בוא, לא נורא. רגע, אתה שחקן? אני? ממש לא שחקן. חבל, זה יכול להשתלם לך כלכלית. כלכלית, תגיד כלכלית. כלכלית זה לי אלדדו. כך, תעבור על הטקסט. עמוד 3 בחלק התחתון. עמוד 3, שנייה. 3. אוקיי, כן, שחקן נפלא. כן, יש. מוכן? מוכן. 3, 2, 1, אקשן. אני שחקן. תן לי צ'אנס. ואני אוכיח לך את זה. איך היה? גרוע, עזוב, לא משנה. טוב, חבל, אני שחקן נפלא, אבל תיתן לי צ'אנס ואני אוכיח לך את זה. זה היה טוב. תעשה את זה כמו שעשית, רק אתה יודע, יותר ברגש. אז תגיד רגש. רגש זה גם לי אלדדו. קדימה, מוכן? מוכן. 3, 2, 1, אקשן. תן לי צ'אנס. אני אוכיח לך את זה.
עזוב, לא משנה, תודה. חבל, אני שחקן נפלא, רק תיתן לי צ'אנס ואני אוכיח לך את זה. זה היה טוב. תעשה ככה. איך ככה? כמו שעשית. טוב? אני שחקן. ואני אעשה את זה. עזוב, לא משנה. חבל, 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 אני שחקן נפלא, רק תיתן לי צ'אנס ואני אוכיח לך את זה. תעשה ככה, ככה. אני שחקן. טוב, תודה, אנחנו נחזור אליך. טוב, תודה רבה. תודה רבה. Otra,